לא טוב לו, לא טוב לו, הוא חייב, הוא בא לפה, זה במקום טיפול בשבילו, אין מה לעשות. האורח הראשון שלנו לא למד קולנוע, לא כתב תסריט, הוא פשוט קנה מצלמה, הזמין כמה שחקנים מתחילים לביתו הפרטי, למד באינטרנט איך עושים סרט, וצילם סרט אימה בשבוע אחד. אבל אז קרה משהו שאפילו בהוליווד לא קורה אף פעם. הסרט הקטן הזה שהצליח להפחיד אפילו את סטיבן שפילברג, הגיע למקום הראשון ברשימת שוברי הקופות באמריקה. אבל למה אני מדבר? ג'יי לנו אירח השבוע את השחקנים של הסרט. תראו מה הוא אמר, בבקשה. Three weeks ago, my guests were virtually unknowns, and they've been breaking box office records with their movie Paranormal Activity. It's grossed over $80 million at the box office, cost only $15,000 to make. They're also on the cover of the current issue of Entertainment Weekly. Let's welcome the stars of the film, Katie Featherston and Mika Sloat. Come on out. הוא ריח את השחקנים, אנחנו מערכים את הבן אדם שעושה את הכסף. הנה, מפיק ובמאי פעילות על-טבעית, אורן פלאי, בבקשה! כבר בגיל 19 היית לא פרייר, נכון? כבר בגיל 19 עשית מכה רצינית, כתבת תוכנת מחשב. 16. בגיל 16 כתבת תוכנת מחשב לאנימציה ממוחשבת, שאנחנו עבדנו איתה בעולם הערב, עבדנו עם התוכנה שלך. ומה שמעניין זה שבזמן שכתבתי אותה הייתי מקשיב למה יש. אז אני שותף. כמעט. וואו. כל הכבוד לך, ברכות. תודה, תודה. אתה כבר קשקשנו מאחורה, מאחורי הזה, אתה לא נראה לי הלום, הלום אושר. כאילו, בן אדם שבשבועות הראשונים לצאת סרטו עושה או עושים ביחד 100 מיליון דולר, אמור להיות באיזה סוג של אופוריה מטורפת. טוב, קודם כל, את החדשות הטובות של 100 מיליון דולר, זה כבר היה לפני כמה שבועות, וגם יש מין כזה הנחת של הרווחה, זה היה תהליך של איזה 4 שנים. אז עכשיו זה יותר כאילו... סוף סוף יצא, סוף סוף הולך הכל טוב, אבל זה היה תהליך מאוד מייגע. בוא נתחיל מתחילת התהליך. אתה מחליט לעשות סרט לבד בבית, נכון? בערך. אתה לא עשית אף פעם שום סרט. זה לא שאתה איזה במאי מתוסכל שכל חייו רוצה לעשות. לא, זה הדבר הראשון. תגיד, אתה לא מתבייש? לא, באמת. לא באמת. למה? איך זה הצליח? טוב, אז מההתחלה. אז קנית מצלמה, נכון? קניתי מצלמה, ובעיקרון זה היה אני והחברה, והחבר הכי טוב שלי, שהוא גם כן ישראלי, אמיר. והחלטנו, נעשה סרט, והרעיון היה שאם תראית את Blair Witch Project, בעיקרון עושים את זה בתקציב קצר, עושים את זה כאילו שזה סרט וידאו, כאילו שזה סרט שמישהו אחר עשה שנמצא, לא סרט אמיתי, אז אפשר לעשות את זה בזול. צילמתי בבית, אז עשיתי לעצמי תחים די פשוטים. כאילו לא ממש זה היה קל, אבל זה ברבה יותר קל. למה הלכת על סרט אימה? הרעיון הספציפי שהיה לי זה היה הרעיון של להריץ מצלמת וידאו בלילה בזמן שאנשים ישנים ולראות מה קורה. ובאמת שקורים דברים, אז חשבתי שזה דבר קצת מפחיד. וזה קשור לזה שאתה חי באמריקה כבר הרבה שנים, ואתה חי בבית אמריקאי, והבתים האמריקאים בנויים מעץ. נכון. והעץ בלילה יש לו כל מיני רעשים. בדיוק. שאתה לא רגיל לזה, זה מפחיד נורא. כן. כן, אני גרתי כל החיים, גם בישראל וגם בארצות הברית, בדירות. אז בדירה אתה שומע כל הזמן אנשים הולכים וזה, אתה רגיל לרעשים. כשאתה גר בבית, אין רעשים, לא אמורים להיות רעשים. פתאום כשאתה שומע דפיקות ודברים כאלה, אתה מתחיל לחשוב מה קורה פה. אז לא חשבתי, יש לי רוחות בבית, אבל זה עלה לי את כל המחשבה. אם בן אדם שבאמת חושד שקורה משהו, מה הוא יכול לעשות? ואז חשבתי על הרעיון של מצלמת וידאו. כיוון שרוב הצופים שלנו טרם ראו את הסרט, אני ראיתי, מאוד, מאוד, מאוד פחדתי, אני חייב לומר, אני מאוד מפחד בסרטי אימה. מאז ג'וז, מלטעות, לא ראיתי אף סרט אימה, זה פשוט הורג אותי. אז הנה נראה קטע מהסרט שלך, מפחיד מאוד, בבקשה. Windows are locked, doors are locked, alarm is on. Do you hear that? Oh my god. Oh. Wait, please. Come over here. I'm over here, babe. Paranormal activity. ספר קצת על עשיית הסרט. מי צילם? בעיקרון השחקנים צילמו 99% מהסרט. השחקנים צילמו? כן, כן. כאילו, כל הפרינציפ היה ש...
זה זוג שקונה מצלמה בשביל לתעד את מה שקורה, וצלמנו את זה כאילו שזה באמת, כאילו חוץ מזה שעשינו אפקטים וזה היה מתוכנן מראש, אבל הם, בייחוד הבחור, היו מחזיקים את המצלמה ומצלמים את עצמם. אני מבין שהם ישנו גם בבית, כל הדבר הזה לקח שבוע, זה זמן כן. מאוד מאוד קצר. כן, שבוע שלהם, בעיקרון לא היה לי שום ניסיון בשום דבר, אמרתי להם, אין לי שום קרדיט, תבואו אליי לבית, תשנו, נעשה דברים בלילה להפחיד אתכם, הם אמרו, וואלה, נשמע מגניב. אז בלילה הפחדת אותם באמת? לפעמים היו דברים שהם לא ידעו מה אמור לקרות, והיינו עושים להם הפתעות. למשל? למשל, יש איזו סצנה אחת שפתאום עשינו להם כזה רעש בלילה, והם קפצו ואחר כך ירדו למטה לחקור מה קורה. אבל הם היו כל כך טובים שגילינו שגם אם מתכננים מראש מה קורה, הם היו עושים עבודה מצוינת. שני השחקנים האלה הם שחקנים ממש, כאילו, או לא שחקנים? הם שחקנים, אבל לא היה להם שום ניסיון. לפני זה, הבחור מיקה לא עשה שום דבר לפני זה, וקייטי רק עשתה איזה תפקיד קטן באיזה סרט שלך ישר לדיווידי, אז לא היה להם שום ניסיון, אבל הם היו ממש מוכשרים באופן יוצא דופן. ועכשיו ההלם הזה, ההצלחה המטורפת הזאת, איפה היא פוגשת אותם? כאילו, את חייך זה בוודאי משנה, כיוון שאתה בעל הממון, והם נגיד עכשיו שערי הוליווד נפתחים בפניהם? בטח, בטח. כל הזמן אנחנו הכבנו אותם, עד שהסרט יצא, כי לא רצינו להרוס כאילו את המסתורין של האם זה סרט אמיתי או לא אמיתי. אז עכשיו שסוף סוף הוא יצא, אז אנחנו משתמשים בהם לפרסום, אז כמו שראיתם בג'לנו, בכותרות בעיתונים, הם נפגשים עם אנשים מכובדים בהוליווד, אני מקווה שיהיה להם קריירות ארוכות ומצליחות. אתה פגשת את סטיבן שפילברג, היית אצלו בבית? לא בבית, במשרד. במשרד. איך כן. המשרד שלו? המשרד שלו, משהו לא נורמלי, הוא כמו, עיצב אותו כמו איזה סט מאינדיאנה ג'ונס. והיה מאוד נחמד, זה... שמעתי שהוא יצא באמצע מהסרט כי זה נורא הפחיד אותו. כן, שנתנו לו את הסרט, כי העסקה שלהם תהיה בחלה עם DreamWorks, שזו החברה שלו, אז נתנו לו לראות את הסרט, והוא חיבה את הסרט באמצע, כי זה הלחיץ אותו יותר מדי, והוא היה לבד בבית, אז אחר כך הוא המשיך לראות אותו למחרת בשעות היום. והוא התערב לך בסרט, הוא שינה לך את הסצנה האחרונה. הוא הציע סצנה האחרונה, שניסינו אותה עם סצנות אחרות, והסצנה הזאת היא עבדה הכי טוב. עשינו כאילו טסט סקרינינגס, וכן, זו הסצנה שעכשיו בסרט. אני חייב להגיד לך שהסצנה הזאת, כשצפיתי בסרט, חשבתי שהסרט הוא נהדר חוץ מהסצנה האחרונה. לפעמים אני שומע את זה, אבל אני אגיד לך מה, אנחנו עשינו כל מיני סצנות, עשינו טסטים, יש כמה אנשים כמוך שלא אוהבים אותה, אבל בגדול, אם אתה תראה את זה עם קהל, לרוב בקהל קופץ וצורח וזה עובד אפקטיבי. עכשיו באת לישראל, אתה בא לישראל הרבה, נכון, יש לך פה משפחה, הורים, ברמת גן, עכשיו בטח כל הקרובים, שמעו, אורן שלנו, 100 מיליון דולר, בשבועות הראשונים, הכסף ממשיך לזרום, פתאום חברים נזכרים בך, מנסים לגייס אותך לתרומות, לעסקים, לשותפויות, למעניינים. לא, זה לא ככה. לא ככה? אני אמת שאני כן יצרתי קשרים עם חברים ואנשים משעבר, אבל אף אחד לא בא ביציאות כאלה. עד היום, אורן, עד היום. מיד אחרי... מה אתה צריך? אני לא משהו מיוחד, אבל חשבתי אולי אפשר להיכנס שותף. אוקיי, למה? מה העסק? אתה נותן לי 30% מהכנסות הסרט, ואני חבר שלך. נשמע עסק מצוין, אני אדבר עם עורך דין. הרי אין לך באמת חברים טובים ישראלים בחוץ לארץ, נכון? האמת היא שכן, דווקא החברים הכי טובים שלי ישראלים. וואלה. כן. אתה חושב מתישהו... אני לא צריך אותך. אתה חושב מתישהו... אבל אני סלב לכל הרוחות, סלב, אין לך חבר סלב. לא צריך סלב. אנשים רגילים הכי טובים. אתה איש מאוד עקשן, זה מכוער מצלך. זה נכון אבל. קיוויתי שהכסף קצת ירקח אותך, הוא יקשה אותך. להפך, להפך. אתה חוזר לארץ מתישהו? אתה בא לחיות פה? אתה בא לעשות פה משהו עם כל השפע הזה? אני בא לטיולים, לבקר את המשפחה פעם בשנה. לחזור לגור פה, לא יודע. פרויקט, אם יהיה משהו מעניין, אולי. יש סרט הבא כבר בתכנון? יש משהו בתכנון. יש משהו בתכנון? כן. אני מניח שהפעם זה עם צוותים ענקים, עם קרוונים מפוארים. קצת יותר מ$15,000. קצת יותר. כן. יופי. אני שמח מאוד בהצלחתך. תודה. הבאת לנו שמחה וגאווה. תודה רבה, אורן. תודה רבה. תודה רבה. אז יש לי, אנחנו צריכים... כל אלה שמוחאים לך כפיים, כולם צריכים הלוואה. כל אחד מהם רוצה הלוואה. נדבר איתם אחר כך.